שלום לך, אורחנו הבא, אלי קשקוש. שלום, שלום. אנחנו עכשיו הולכים לעסוק בוא נאמר, בסוגיית האזרחות, נאמנות וערביות. אני רוצה קצת לחטט לך בנשמה. בסדר? אתה מסכים? תקשיב, אני... עוד לא. אם הסכמת, אז אני רוצה חסות אחת, ואחר כך נעזור לדבר על זה. אז בבקשה. כבר 30 שנה אני בתקשורת הישראלית, שם רוב מוחלט של מי שעבדתי איתו הגדיר את עצמו כשמאל. ההתייחסות אל ישראל היא ככובש, מדכא, ימין וקיצוני, משיחי, מסוכן. כך גם אני הורגלתי לחשוב עד שבשנת 2000 שרון עלה להר הבית ופרצה אינתיפאדה השנייה. זאת הייתה נקודת המפנה שבה שאלתי לראשונה, רגע אחד, אהוד ברק לא הציע להם הכל? התחיל אצלי תהליך של בירור שבו הבנתי כמה שקרית ומסוכנת התודעה שחלחלה בי מכל כיוון. בלימודים, בצבא, בתקשורת, חייבת לקום כאן אליטה חדשה. תנועה של אנשים לאומיים, אוהבי העם והארץ. לשם כך, הקמנו בערוץ טוב את היחידה. אנשים שלא מוכנים יותר שיסתמו להם את הפה. שרוצים לקחת חלק בשינוי החברה, להיפגש, לשמוע, להשמיע ולפעול. ובעיקר, בעיקר, ליזום רעיונות שיהפכו את המקום הזה, את מדינת ישראל שאנחנו כל כך אוהבים, למקום טוב יותר. שמעתם? אני מזמין אתכם, אנחנו מזמינים אתכם, הצטרפו ליחידה. איך עושים את זה? הקישור מתחת לנגן. זהו. אני חוזר אליך, אלי קשקוש. אתה ערבי ישראלי, מוסלמי צריך לומר. סוני. סוני. כן. בסדר, זה חשוב. התחלנו בתקופה האחרונה להבדיל בין סונים. לשיעים. שיעים? שאנחנו בבעיה איתה. גם הסונים בבעיה עם השיעים. בכל המזרח התיכון. בכל המזרח התיכון. אבל צריך לומר שבמזרח התיכון, בעשור האחרון, אולי זה גם יותר מזה, פתאום הקווים קצת התשתשו. איראן, האימא של השיעה בעולם בכלל, ובעולם במזרח התיכון, ופתאום כל מיני סונים הם גם חלק מהאיראניות. נניח החברים הנכבדים במרכאות, כן, החמאס, חלק מהחיזבאללה, לא כולם שיעים שם, ויש עוד קבוצות. ונדמה לי שגם הקבוצה השנייה מתנגדת, גם יש שם שיעים שמשתפים פעולה, נקרא לזה עם הטובים, נכון? הגבולות לא שחור לבן. נכון. איראן, איפה המשטר האיראני עכשיו במסע הכיבוש שלו, של המזרח התיכון? הוא רוצה לכבוש כל המזרח התיכון, הוא רוצה להפוך כל מזרח התיכון לשיעים, למוסלמים שיעים, מה שנקרא. ויש לו בעיה איתנו, עם המוסלמים הסונים, זה לפני מתקופה של הרבה שנים. 1,300 שנים בערך. במלכת פרס, כן. וידוע כל הסיפור שלנו מול המלחמות מול השיעים. השיעים כמובן באידיאולוגיה שלהם, במובן שלהם, אנחנו אף אחד בעולם הזה יכול לקבל את האידיאולוגיה שלהם, את צורת החיים שלהם. יש להם צורת חיים כל כך שונה לגמרי מהסונים, חוץ מזה גם כן, הם במלחמה איתנו, ואני רוצה להוסיף על זה, שהשיעים רוצים לגייס כמה שיותר מהעולם המוסלמי הסוני לטובתם, בשביל שיוכלו לשלוח את שליחותיהם בתוך המזרח התיכון. הם רוצים פשוט לכבוש את מזרח התיכון תוך דרך המוסלמים הסונים השותפים שלהם, כמו החמאס וכמו מיליציות אחרות. אתה יכול להגיד לי מה הנתונים של התמיכה בקרב ערביי ישראל בחמאס? לא, אף כי לא, זה מעט מאוד. מעט? מעט מאוד, מאוד מאוד, אפילו באצבעות. ובקרב תושבי יהודה ושומרון, מה התמיכה? שם יש סקרים ואתה שומע שהיא גבוהה, נכון? הרבה מאוד, הרבה מאוד. זה, מעט מאוד זה כמעט אפסי. אני רציתי להגיד אפס, אבל אפס זה לא מספר. אפשר להגיד 3-4, כאילו משהו בעניין שאפשר לספור אותה. על אצבעות. מתוך ערבי ישראל. אבל בתוך יהודה ושומרון, אתה נעשה הפוך. ושם כמעט רוב האוכלוסייה הפלסטינית, היא תומכת, היא תמיכה מלאה במה שנקרא בחמאס. רע הדבר. טוב, כן. אני רוצה לשאול אותך שאלה קשה, ברשותך, בסדר? האם אזרח ישראלי ערבי מוסלם, ולצורך העניין שיעי או סוני, אותו הדבר בשבילי לגבי השאלה, אם הוא יבגוד במדינה, האם יכול שהמדינה תבוא ותגיד לו, נוטלים לך בתור עונש גם את האזרחות? קודם כל רוצה לתת... רגע, לפני כן, קשה לך עם השאלה? לא.
השאלה לא. אני אענה עליה. אבל אני רוצה לחדד משהו באמת ולהדגיש משהו לגבי ערבי ישראל. ערבי ישראל אני פונה אליהם ממש ואומר להם, תקשיבו, הטרור לא מבחין, לא בין שמאל וימין, לא בין חילוני ודתי, ולא בין יהודי ולא יהודי. ואני מתכוון לערבי. אז הטרור לא מבחין בין כלום, בין כולנו. הטרור בא לרצוח את כולנו. לא משנה לו, המחבל לא משנה לו אם בא לבצע איזושהי פעולת טרור בתוך שטח מדינת ישראל, או מחוץ אם זה שטח מדינת ישראל, לא משנה לו אם אתה ערבי או יהודי, חילוני, דתי, לא משנה לו. הוא בא לרצוח כל מי שנקרא ישראלי. ואנחנו נקראים ישראלים בתוך מדינת ישראל. עכשיו, לגבי הנאמנות, אם אנחנו באמת מסתכלים על הצד הזה, ואומרים שהטרור לא מבחין בין ערבי ויהודי, אז באמת, אולי מכאן אנחנו נתחיל לחשוב על עצמנו. אין מקום לתמיכה בטרור בין ערבי ישראל. שלא יתמכו בטרור ולא יתמכו בחמאס ולא יתמכו באף אחד, ואני סומך עליהם, והם לא תומכים. ואמרתי לך, זה עניין של, בודדים מאוד, מעט מאוד, שאולי תומכים בהם. ובאמת, מי שנתפס וממי שבאמת מגיעים כאילו אליו בזה שהוא תומך חמאס, אני חושב הוא צריך גם לחשוב על עצמו שהמקום שלו הוא לא נמצא, לא מדינת ישראל. צריך לחפש לו מקום אחר. צריך לשלול לו תעודת אזרחות. זה לא המקום שלו. פשוט אחד ירכיב כמה. אחד יכול להסיט לנו כמה, אחד יכול לעשות ארגון מסוים, ואחד יכול לעשות איזושהי, מה שנקרא, מיליציה מסוימת בתוך מדינת ישראל. אז בשביל להרגיע את עצמנו ובשביל להתפטר ממנו ולהסיר את החשיבה הזאת, אני חושב עדיף לקחת ממנו את הזכות ולהגיד לו, חפש לך מקום אחר. אם זה בסוריה, אם זה בעזה, איפה שאתה תהנה. אבל אתה לא תהנה מהתנאים שנמצאים בתוך מדינת ישראל. התנאים שנמצאים בתוך מדינת ישראל זה טובים אך ורק למי שבאמת תומך במדינה ומביע תמיכה וסולידריות והזדהות עם מדינת ישראל. כולנו חיים כאן, נהנים מהכל, חוץ מזה, מי שבאמת נתפס על זה שהוא תומך טרור ומסית ומוכן אפילו לבצע פעולות טרור בתוך מדינת ישראל, שהוא גם מערבי ישראל, אני פונה אליו ממש בצורה כל כך שקיטה. לך מפה. לך מפה. המקום הזה, המדינה הזאת היא לא בשבילך. המדינה הזאת היא בשביל מי שרוצה לחיות ביחד. אנחנו מחפשים על אחדות, אחדות בעם. זה לא רק עם ישראל, אחדות בתוך כל החברה הישראלית, ערבים ולא ערבים, יהודים ולא יהודים. אמרתי, זה כאילו ערבים ויהודים, כולנו רוצים לחיות ביחד, כי אין לנו מדינה אחרת. טוב, יש לי סדרה של שאלות אליך. בבקשה. בסדר? קודם כל הפתעת אותי, מה עם יהודים בוגדים? תראה, זה גם צריך לתת לו איזושהי, צריך לשפוט אותו. לשפוט אותו זה ברור. כן, צריך לשפוט עכשיו אותו. עכשיו אני שואל אותך, האם אותו דין יחול עליו, לך מפה? דין לך לך? אם תראה, אם הוא בסוף מוכן לגרום נזק עצום למדינת ישראל, והנזק הזה זה גם, יכול להיות שגם יפגע גם בכל האוכלוסייה, בכל החברה הישראלית, ויפגע במוסדותיה, ויפגע באזרחיה, אז גם אני חושב צריך להתפנות. עוד שאלה. אנחנו מחפשים, עכשיו הגענו למצב, אנחנו רוצים לסדר את הבית הישראלי. אני מסכים איתך. הבית הישראלי צריך לעשות ממנו בית אחדות. אנחנו רוצים להיות מוחדים. רארגון, ריפרשמנט, אני מסכים איתך. מי שבא ללחוץ לי יד, אני אלחץ לו יד. מי שלא רוצה ללחוץ לי יד ממקום של שנאה ורוצה לרצוח, רוצה לעשות לי טרור כאן במדינת ישראל, אני לא רוצה אותו. עכשיו שמע, אני בטוח שאני אחטוף אש על הרעיון הזה מצד כל מיני חברים שלי ולא אכפת לי, בסדר? ואני שואל את עצמי, האם אתה תחטוף אש על דבריך האלה בקהילה שלך, בחברה שלך? בקהילה שלי, אני אמרתי את זה, ברעיון פעם, אמרתי את זה. יש הרבה תומכים באמירה שלי. אני לא חושב, ויש כאלה שעכשיו... לא, על האמירה האחרונה שלך גם יתמכו בך? תחדד את זה? אותה אמירה שאמרת, בגדת בחברה הישראלית, במדינה ובמסגרת, לך מפה. תקשיב, גם בתוך בית שלך, אתה עושה בעיות בתוך הבית שלך מול אבא שלך, ההורים, משפחה שלך, כל יום אתה מביא להם אסון לתוך הבית. אבא שלך בסוף מה יגיד לך? תקשיב. אמר לי, אני לך לא... מפה. אמר אני לי. לא יכול לסבול אותך, בבקשה, צא מהבית. הוא לא אומר לך, איפה תלך. הוא אומר לך, צא. לך, תמצא לך, תזכיר בית.
תזכיר חדר, תזכיר לא יודע, דירה. וזה ככה אנחנו אומרים. אנחנו, אני לא בא ועכשיו מאיים. אני אומר בדבר אחד. אם החברה הישראלית ידועה בלכידותה, באחדותה, או באהבה הסוררת בינינו. אנחנו באמת, עם שאנחנו עובדים ביחד. יש לי עוד שאלה אליך בחיפושי אחר המשמעויות של מה שאתה אומר. מסתתרת כאן שאלה כבדה ביותר. אני חושב בסוף, בטח גם לך יש פתרונות. מי יחליט על פלוני אלמוני, הפסדת את האזרחות ולכם פה? אמרתי את זה, אני זוכר גם ברעיון מסוים. אמרתי... אבל לא אצלי. לא, לא אצלך. אמרתי את זה, זה ככה הולך להיות. מי שבאמת נתפס על פעילות טרור, ממש טרור שזה מוכח וידוע והסית ופשוט... שאין ויכוח. אין ויכוח על זה. אני חושב משרד הפנים צריך לתת דין וחשבון איתו. אני לא מספיק, אני לא בא ואומר שגם בתי משפט צריכים ללכת על זה. עלי, אני אגיד לך משהו. אני אומר... מפחד מאוד ממשרדי, למיניהם, משרדי שלוש נקודות, כי זה פוליטיקאים ופקידים וזה וזה וזה. אני חושב שצריך להיות, צריכה להיות איזה טריבונה כלשהי, איזה פורום משפטי כלשהו. כן, בדיוק. רציני מאוד, אנשים נכון. רציניים שיושבים אנשים נכון. מבנה, ושהם יהיו בעלי הסמכות. נכון, אחרי. צריך טוב. לבנות פורום כזה. שמע, אני מקבל את דבריך. אני דווקא בעניין משרד הפנים, אני אומר, אם אתה שולל לו את האזרחות, אתה יודע מה? אל תגרש אותו, תן לו לחיות ככה. הוא יסכים, כי אין לו, לא יהנה מהתנאים שהיו לו מקודם, אז מה? יהיה לו כזה, כמו אומרים, אמרתי את זה פעם, זה שוהה בלתי חוקי, אז זה יסתובב ככה חופשי עד שיגידו לו, שמה, לא נשאר לך מקום. שאלה אחרונה, יש לי חשש שחלק מהשאלות שאני שואל אותך, כבר שאלו אותך, נו, כן. מה אני יכול לעשות? לא, לא, להפך, אני רוצה שכל הזמן אנחנו נשאל אותן שאלות, כי אנחנו נמצאים במלחמת קיום, זה המדינה שלנו. אם אנחנו לא נזכיר לעולם, נזכיר לחברה שלנו, ערבים ויהודים, מה הולך להיות אם אנחנו לא נתאחד, זה מה שיהיה לנו בסוף, תוהו ובוהו. וזה בלגן בתוך חברה ישראלית, אנחנו לא רוצים את זה. זה מדינה, אנחנו רוצים לשמור עליה. תוהו ובוהו, וואו, ספר בראשית. טוב, תשמע משהו. תספר לי על הרגע, אם זה רק רגע, אני משוכנע שזה לא רק רגע, אלא תהליך, אבל אולי, או... תספר לי על הרגע שבו יתברר לך שאתה, אני לא יודע אם לקרוא לך ציוני או לא לקרוא לך ציוני, או שאתה שייך למדינת ישראל במלאות החוויה וההוויה, ואתה הולך לצבא. יש איזה רגע שזה קורה, שאתה אומר, וואו. תראה, הראייה שלי יותר רחבה מכל מי שכותבים לי באופי שם, אלה, איך אומרים, בורא ה... יש כאלה, תשמע, יש כאלה באמת לא מבינים בכל תגובה שהם מגיבים. אני רוצה לחדד משהו ולתת להם ככה שיקשיבו לי. אני, כבן אדם, איפה אני חי? אני חי בתוך עיר שלי, עיר ערבית מוסלמית לכל דבר. והיא קלנסווה. אוקיי? בתוך העיר הזאת יש לי את הבית שלי. אז אם אני בא ואומר שזה הולך להיות בסדר כזה, שאם אני אשמור על הבית שלי וישמור על השכונה שלי, שכינות כאילו, ואחר כך לשמור על העיר שלי, ולצאת החוצה לשמור על המרחב שלי, לא יודע, לשמור על הגוש הגדול, ואחר כך לאט לאט לשמור על המדינה שלי. זה ככה צריך להיות. תמיד צריכה הראייה שלך להיות לטווח הרחוק. אתה לא צריך רק לראות את הבית שלך, אתה צריך גם לראות את הקהילה שלך, לראות את העיר שלך, ובסוף אתה צריך לראות את המדינה שלך. אתה לא חי בתוך עיר מנותקת מכל העולם. העיר שלך היא ערבי ישראלי, העיר שלך היא עיר נמצאת בתוך שטח מדינת ישראל. אם אתה שומר על הבית שלך, שמרת על מדינת ישראל. אם אתה שמרת על העיר שלך, שמרת על מדינת ישראל. ואם שמרת על מדינת ישראל, זה באמת אתה בן אדם נאמן. אנחנו צריכים להיות מיוחדים בצורה כזו שכל המדינה הזאת מכילה את כולנו. אנחנו בטוחה. אם אני פוגע בה, פוגע בבית שלי, פוגע בפרנסה שלי, פוגע בחיים שלי. אף אחד לא יקבל אותי. אז זהו. עלי קשקוש, תודה רבה לך. בבקשה. דבריך היו מרתקים. תודה רבה. חלקם מבחינתי מפתיעים, אפילו מפתיעים מאוד. ומה אני אגיד לך, אינשאללה שהמשאלות הטובות שאתה מאחל אכן יתממשו. אמן. תודה רבה לך. תודה, נשמע. חן ותודה שבאת לאופן. אקטואליה יהודית עולה קומה עם טוב פלוס. הפלוס שלכם, עבורכם, בזכותכם.
לדעת יותר את האמת כולה בערוץ עצמאי, לאומי, יהודי וחוויית צפייה שלא פגשתם. הצטרפו היום.